שלום, מה שלומכם? היום מפרשת שבוע וישלח, אנחנו נדבר על נושא מאוד חשוב בימים אלה, חוסן רגשי ואיזון, ונשתמש את 7 הספירות כדי לקבל חוסן רגשי וגם לתקן המידות שלנו. בואו נתחיל. פרשת וישלח. יעקב מתכונן לפגישה עם עשיו עם 3 דברים: מתנות, תפילה וחלוקת המחנה למלחמה ל2. זה הצורה שהוא עושה, זה איך הוא להכין נגד האויבים שלנו, ככה הוא היה סמל איך להתייחס לאויבים שלנו. יעקב נלחם עם המלאך של עשיו, כי הוא היה לבד ונאבק בגורלו. הוא לא רק נגדו, אבל בשבילו עצמו הוא נאבק בגורלו. הוא נאלץ להביס את עשיו בבחינת רוחנית, והוא נאבק עם השם בעצם, כדי להבין איך להפוך את רצונו של השם לרצון שלנו, עכשיו בימים מכל הדורות. זה קרב על הצצים, התעלות, כדי להתעלות ומעל הטבע. אנחנו יהודים מעל הטבע. איך אנחנו יכולים להבין איך עם שלנו אחרי 4,000 שנה עדיין פה, אחרי רומאים לא פה, יוונים לא פה, ואנחנו פה חיים ונושמים, וזה כי אנחנו מעל הטבע, יהודים מעל הטבע, והוא הדוגמה איך אנחנו מעל הטבע במספר 8. 7 זה הטבע, זה שבוע השבת, ו8 כמו בנס חנוכה, כמו הרבה דברים, הברית מילה, מספר 8, שזה סמל של מעל הטבע. ולכן, כמו אברהם, שאנחנו, המזלות לא שייך לנו, מזלות לא שייכות לנו, אנחנו יכולים דרך התפילה לשנות את המזל. אז יש לנו עכשיו הרבה עבודה כנשים יהודיות להתפלל על המצב של המלחמה, כדי לקבל ניסים ונפלאות מהשם, ישועות. ואז הוא קיבל את השם מהמלאך, שם הוא הפך להיות יעקב, לתפוס את העקב של עשיו ולהיות ישראל, מישהו שליחם עם השם וניצח. ואנחנו גם עם השם ננצח המלחמה הזאת. זה ברור לי לפחות שיש לי בן בעזה לוחם, ואני אומרת שהם גם הלוחמים להשם ולאור, אבל גם אנחנו נלחמים של אור, פה בחזית כנשים ואימהות של הלוחמים שלנו, החמודים וחשובים וגיבורים. החציית הנחל יבוק כדי לחלץ כלים קטנים. למה הוא בעצם חזר בחזרה? הכלים הקטנים, יש עניין של כלים בקבלה. כלים זה הכלים שלנו כגוף של לקבל את האור של השם בתוך הנשמה שלנו, בתוך הכלים, וללמד אותנו שכל דבר קטן, לא חשוב מה, חשוב לצדיק. וזה גם יש מדרש, אני לא יודעת איפה זה, אבל זה הכלים הקטנים היו הכלים שנוח הכין שמן זית, זית שהביא בחזרת יונה אחרי המבול, וזה עבר מדור לדור לדור עד יעקב, הוא רוצה לחזור כי זה קדוש.
ולזה העביר את הכלים עד לדוד המלך, עד שהיו לפני, ש... שהסתירו את זה, וזה הנר של נר של שמן, שמצאו הפח שמן, שמצאו עם החותם של הכהן בחנוכה. וזה הסיבה למה הוא הולך, זה ככה להסביר קצת, אבל בעצם בואו נדבר על יעקב. המילים בעצם הם מאוד דומים. יעקב, יבוק, נחל יבוק, התאבק, היכה את יעקב ותקע את הירח שלו, המלאך בגיד הנשה שלו. היכולת לשאול למה אני הבאתי את הדברים של יעקב זה המאבק שלו עם להתגבר על אתגרים, והוא הצליח. אבל גם כאשר מנצחים, אנחנו פצועים, זה קשה. השטן מול הניצוץ המשחית. האלף במאבק מייצגת אחדות, האחדות האלף, התכלית שלו שהיה צריך להשיג כדי לבאס את האויביו. העין של ביעקב וגם המייצג את 70 הנשמות שמלווה את יעקב למצרים, וזה ההגשמה מטרתו, ושהראוי להיות המנהיג, אחד הצדיקים המובהקים במרכבה של עם ישראל, אחד האבות, אנחנו נקרא בני ישראל בגלל המאבק שלנו עם השם ואנחנו מצליחים. אז זה העבודה של יעקב, הוא עוזר לנו ללמוד איך להתגבר, לא לוותר, לנצח, אפילו כל הלילה, דרך כל החושכים, ובסוף אנחנו נצליח בעזרת השם. גם שהיה פיוס אחרי שבכל זאת הוא חזר לאחיו שלו לעשיו, היה 400 איש של עשיו למנוע ממנו להיכנס לארץ ישראל. 400 פרסות עד 4 פרסות, זה המידה של ארץ ישראל, אז זה 400 פרסות. ובסוף הדבר, 400 איש הזה של יעקב התפזרו, כדי בעתיד להפוך ל400 איש של דוד המלך בעתיד, שהיה לוחם איתו. זה פיוס של שני אחים, אנחנו רואים אחר כך שיעקב ועשיו היו ביחד, כאשר קברו את אביהם יצחק. זה סמל העידן המשכי, שבו האחים התאחדו, ואומות ולוחמות יעשה שלום. שבסוף הדבר, אפילו בעזרת השם, אנחנו נתפייס או לא, זה תלוי מה יהיה. בעצם אנחנו נלחמים עם חמאס העמלק, ואנחנו צריכים להשמיד עד הסוף. אז זה משהו אחר לגמרי. אז בואו נדבר על החוסן הרגשי שכולנו צריכים עכשיו במלחמה שלנו עכשיו, עם האויבים שלנו ועם הקושי של מלחמה. החוסן הרגשי הוא היכולת שלך להגיב למצבים ומשברים מלחצים או בלתי צפויים. זה מלפני 7 באוקטובר ואחרי. החיים השתנו לגמרי מקצה לקצה. המידת החוסן הרגשי שיש לך נקבעת על ידי מספר דברים שונים, כולל הגילך, אם את ילדה או את סבתא או את אישה, אם יש לך חייל בצבא או לא בצבא, אם יש לך חטופים במשפחה, הזהות שלך
או מה שחווית בחייך. אם היה לך הרבה טראומה, או פחות טראומה, או איך היה לך בחיים עד עכשיו. החוסן מורכב מ5 עמודים. מודעות, מיינדפולנס או מדיטציה, להיות מודע ולעשות תרגילים מיינדפולנס ומדיטציה יהודית, טיפול עצמי, לטפל בעצמך, מערכת יחסים חיוביות וייעוד. אם אני אעשה את הייעוד שלי בחיים, אז אני מרגישה חוסן. כל האספקטים העמודים הזה מאוד חשוב לחזק את החוסן הרגשי שלנו. בתורה עצמו זה שוויון נפש, קוראים לזה באנגלית equanimity, שוויון נפש. ויש פסוק, שביתי השם לנגדי תמיד, ושוויון שביתי השם לנגדי תמיד, והעמוד האמצעי של עץ החיים. נדבר איך 7 הספירות, שזה בעצם הרגשות, המידות הרגשיות שלנו, מהעץ החיים עכשיו. זה העבודה של אישה יהודייה וליהודים בכלל. שביתי השם לנגדי תמיד, לראות את השם בכל דבר. זה עבודת הנפשית שלנו עכשיו במיוחד. הנה דגם עכשיו של עץ חיים, אני עושה חזרה למישהו שלא ראה או לא למד קצת קבלה, לא לפחד, זה פשוט, אני אסביר את זה במושגים מאוד פשוטים, שיש 10 ספירות או 10 כוחות הנשמה, חוכמה, בינה, חסד, תפארת, גבורה, נצח, תפארת, הוד, יסוד ומלכות. הספירות בעץ החיים היא המפה אלוקית המרכזית של קבלה, המצביע על הדרך להתפתחות אישית ורוחנית. ככה אנחנו לומדות איך להתפתח באופן אישית ובאופן רוחנית. וגם זה בגוף אדם. אז אנחנו ב10, הכתר זה כאילו מעל הראש, כמו כתר, זה משהו מעל הראש. אנחנו נדבר יותר על החלק העליונים, על המוחין, על השכל שבוע הבא. וזה חוכמה בצד ימין, זה עיניים, צד שמאל זה בינה, זה אוזניים, דעת זה הגרון. אנחנו נעבוד על 7 הנשמות פה. החסד, שזה יד ימין, התפארת זה מרכז, הלב, החזה, גבורה זה יד שמאל, הנצח, ירך ורגל ימינית, ההוד, הרגל וירך השמאלית, היסוד זה הרחם, הבטן, האיברים המיניים, והמלכות שגם יכול להיות את הרגליים, ואו גם הפה. אנחנו נעבוד שזה הפה, בגלל שזה גם תפילה של מלכות של דוד המלך. כל ספירה היא ערוץ של אנרגיה אלוקית או כוח חיים. השם מתקשר איתנו ועם הבריאה דרך ערוצים או ספירות האלה. הספירות הן התכונות של השם או התכונות שלנו גם. אנחנו צלם אלוקי, כמו שיש ספירות אצל הקודש ברוך הוא, יש גם ספירות כמו הרגע סיפרתי, גם בגוף וגם בכוחות הנשמות שלנו. נביאה אלוקית או ערוצי אנרגיה שבעצמותם השם מתגלה לאדם באמצעותם, הוא מנהל את העולמות. זה הולך ככה מהעולם העליון, שזה אצילות עם 10 ספירות שמה, המקור של 10 ספירות, ומגלגל למטה, מטה. מהספירות הללו מסננים ברציפות את האור הרוחני של השם כדי שיקום יכול להשפיע. זאת אומרת, זה כאילו ה-building blocks, את החומר הבסיסי שנברא כל היקום. וזה כמו הולוגרם של כל היקום. כל דבר יש 10 ספירות, ויש כל דבר את המידה, כמה יש יותר ופחות. כמו
כמו שאנחנו יודעים, יש אנשים עם יותר חסד, ויש אנשים יותר גבורה. וכמה יש, הקודש ברוך הוא נתן לאופי שלו, כדי לעשות את הייעוד שלו בחיים. בדרך זו, השם יכול להעניק אהבה לאחרים ולהתגלות כמלך אוהב. הוא נותן לנו דרך הספירות להביא לנו אהבה. השם ממשיך ליצור מחדש את הבריאה בכל רגע דרך הספירות. האם באחד התורות של חסידות שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם כל רגע. אם הוא לא רוצה היקום לא יתקיים, פשוט היה מוציא את האנרגיה הזאת מרגע לרגע ולא היה כלום. כל חפץ וכל תהליך בעולם פועלים באמצעות האנרגיה של הספירות. זה המניע של כל העולם. כמו הולוגרמה אינסופית. כל ספירה מכילה את כל שאר הספירות שבה. יש בתוכם גם 10. כן, כאילו כל מיני מידות קטנות, קטנות יותר ויותר. אנו יכולים להשתמש בספירות כמודל, לבחון ולשפר את חיינו הרוחניים. בגלל זה אני מלמדת היום את 7 הספירות האלה, כדי להבין מה החוסן הרגשי שלנו. אז בואו נאמין שיש 3 עמודים של עצמי, 3 עקרונות. אחד הימנית, שזה החוכמה, חסד, נצח, זה הנתינה, אהבה, אברהם, זכר. הצד השמאלי, העמוד השמאלי, הוא הדין, הקבלה, יצחק ונקבה, המקבל, ושהמקבלת, הגבר נותן, כמו לתינוק, הגבר נותן, ואנחנו ככלי, כמו לחם, מקבל את זה ויוצרת ילד תינוק חמוד בסוף. העמוד האמצעי זה הרחמים איזון, זה יעקב. יעקב הוא האמצעי, הוא התפארת. התפארת זה איזון, כמו שאתם רואים, זה מרכז של המרכז של כל העץ החיים. וזה כמו שמש מקרין אור ואנרגיה טובה ואיזון לכל החיים שלנו, מהלב. וגם יש את 3 אבות, אברהם, יצחק ויעקב, ואנחנו מסמל הסמל יהודי, המגן דוד, שתהליך של 2 הפכים של השם מהשמיים לארץ ומהארץ עד לשמיים. זה הסמל, השני משולשים ביחד. ולכן אני לובשת את המגן דוד, מאז ההתחלה המלחמה, להזכיר לי לשלוח אנרגיה טובה, מגן דוד, על החייל, הבן החמוד שלי, שהשם שומר עליו. אז זה מזכיר לי במשך היום, לשלוח אהבה וברכה ומיגון של המגן דוד, לכל החיילים שהשם שומר עליהם, וכל החטופים שיחזרו הביתה מהר. כולה. אז זהו, אז 3 הגבוהות זה המוחים, זה החוכמה, בינה ודעת, כל הגברי, ו7 המידות הנשיות גם, שהם עקרון הנשי. זה הלב ומימוש. וכמו רק אם לא הייתם לפני שבוע, אז אני אזכיר שיש דוגמה בני הבית, קודם היא הייתה צריך את הכתר, את הרצון, אחר כך ההשראה, הבזק של בחוכמה, אחר כך תוכנית הולך לאדריכל בבינה להבין את התוכנית, עבודת הבית זה 6 הספירות התחתונות, לבנות את זה עם כל מה שכורח בזה, הבית הושלם עד גילוי הבית הפיזי במלכות ומציאות שאנחנו פותח את הדלת. וכל תהליך ביקום, קודם רצון, שכל, לבנות, לעשות ולבנות את זה, ובסוף יש את התוצאות הפיזיות הזה. אז אנחנו בעכשיו תהליך
להבין איך אנחנו יכולים להתגבר לחוסן ואיזון שלנו. אנחנו פשוט כל יום שואלת לעצמנו כמה שאלות, 7 שאלות, וכל אחד לפי 7 הספירות הרגשיות. והחסד, מה אני יכולה לתת, ולמי אני יכולה לתת היום, בצורה אוהבת ומרחיבה. מה ומי אני יכולה לתת היום. 2, גבורה, להיות חזקה. איפה אני צריכה להיות ממושמעת, ולהיות חזקה, להגיד לא היום. רק לפעמים אני צריכה לשמור על עצמי, אברהם ויצחק, 2 היפוכים. תפארת זה איזון יעקב. מה אני אוהבת לעשות כדי לטפל בעצמי בחמלה מאוזנת והרמוניה. תפארת זה הרמוניה ואיזון, ואנחנו צריכים לטפל בעצמנו, לתת לעצמנו מסאז'ים, או לטפל בעצמנו, ללכת לטייל, או לעשות התעמלות, או לדבר עם חברה. מה אני צריכה לעשות היום כדי לתת לי רחמים, כי תפארת זה רחמים. נצח, איפה אני צריכה להתמיד כדי להגשים את מטרתי בחיים שלי? יש לי ייעוד, מה אני צריכה להצליח, לעבוד קשה, כדי, אפילו שקשה לי, יחד ננצח. יש משימות שלנו במלחמה, אנחנו יחד ננצח, צריכים אחדות עם ולא לדבר. אפס ביקורת לאף אחד, לנצח לזה. זה יביא אחדות והצלחה במלחמה, לפי דעתי. עוד, מה אני יכולה להיות? אסירת תודה. תודה להשם לאלוקים היום. יש לנו כל כך הרבה דברים להגיד תודה, שיש לי עיניים ויש לי אוזניים ויש לי, אני יכולה לדבר, ואני יכולה להזיז ולתנועע ולרקוד, ויש לי בית ואוכל לאכול והכל, תודה. ומשפחה חמודה. מה אני יכולה להרבות ולתת את השם בענווה? גם זה אהרון, גם אהרון היה צריך להיות בענווה, שכל החיים שלנו הוא היה להצטער על החטא העגל, כי אז הוא יכול להיות בעל תשובה כל החיים בענווה, כדי להביא את הקורבנות לכהן הגדול. יסוד, מה אני רוצה ליצור? זה נותן לנו חוסן גם. חוסן זה לעשות דברים כיפים לעצמי. אם זה במוזיקה, אם זה בריקוד, אומנות, מה אני יכולה ליצור דברים, או לכתוב שירים. מה זה יצירתי שעושה לי טוב בנשמה? כיצד אני יכולה ליצור קשר עם אחרים בקדושה ומיקוד? זה התקשרות לחברים, התקשרות למשפחה, התקשרות לכל הצדיקים הגמורים של החסידות, של בעל שם טוב, רבי נחמן, של הקבלה, שמעון בר יוחאי, הזוהר, ספר זוהר, שכתוב שלפני הגאולה אנחנו צריכים לקרוא את ספר תהילים בזוהר, ודוד המלך כתב את התהילים בשבילנו, עכשיו זה כמו לקרוא חדשות, לקרוא הרבה תהילים בימים אלה. מלכות, מה אני צריכה לעשות כדי לטהר קדושת הדיבור שלי? הכלי האינטואיטיבי של ביטוי והתגלות. לשים לב מה אני אומרת, אם אני אומרת דברים טובים או לא טובים. אז בואו נעשה קצת יותר, אז בואו נעשה איך לראות יותר, איך החסד, נגיד, זה יחסים חיוביים. בחוסן אני נותנת, אז זה נותן לי יחסים חיוביים, אני נותן אהבה. זה צבע טורקיז, או לבן או כסוף. זה הזרוע הימנית, בעלת הגוף העליון, אהבה וחסד. וכאן אני מרגישה את האהבה הנתינה האלוקית עליי,
ואת הניצוץ אלוקים בכל דבר, זה חסד. יד ימין, יד שמאל, שמאל, זה מודעות. איפה אני צריכה להיות מודעת ולהיות חזקה ולהגיד לא היום? זה צבע אדום, הוא הזרוע השמאלית שלנו, הפלג הגוף, עליון, ופחד ויראת שמיים. פחד מוגבר כוח ואיפוק, שיפוק, גבולות ומשמעת. זה הפך של חסד, אנחנו צריכים לתת ולהגיד לא. כן? הפך, גם השני הפכים. הבא זה תפארת. האם אני, כמו שהסברתי, חי את האמת שלי? כי תפארת זה גם אמת. אני ממלאת את ליבי עם הרמוניה קורמת ועם גבולות ועם זה טיפול עצמי, מה אני אוהבת לעשות באיזון ממש תזכרי, מה את אוהבת לעשות לעצמך כדי לפנק את עצמך עכשיו. את רואה עצמך עושה את זה שבוע. וצבע זה הלב והחזה, וכמו שמש, הצבע צהוב וסגול, אמת, יופי, הרמוניה, רחמים חמלה, ומאזנת חסד עם הגבלה. גם המוקד זה אקו והתפרעות וגאווה, זה ההפך. לכל הספירה יש הפך, ופה אנחנו רוצים לשים לב, לא להתפאר, להיות בגאווה מדי. נצח זה מיינדפולנס במטרה. איפה אני צריכה להתמיד? איפה אני צריכה להתמיד במיינדפולנס לפני אני אומרת איפה? ביישוב דעת. מיינדפולנס זה יישוב דעת, להיות ביישוב דעת, שזה להיות מרוכזת מה אני עושה. במטרה, למה אני בת עולם? אני צריכה לנצח, לעשות משהו. זה הרגל ימנית, צבע ורוד, בהיר וביטחון עצמי, הוא ערך נחישות וההתמדה. אני בטוח שאני אצליח. היכולת שלנו להמשיך לדחוף קדימה בכוח ואומץ. המודעות, מה אני יכולה בהוד להיות אסיר תודה, תודה הודעה של השם, הודעה לכל מה שאני יכולה לתת לשים בהכנעה. זה כהה, ברוד כהה, רגע שמאלית, והתגובה של הכנעה שלנו להתהילה. אנו לומדות להכניע או ביטול אגו, מאוד חשוב, לסמוך על התהליך ולהיות מודרכים בענווה. אנחנו צריכים הרבה ענווה לקבל את עצמי, הרגע אני רוצה לבכות, זה בסדר לקבל את עצמי כמו אני עכשיו, להבין שהכל תהליך גלים של הרגשות וזה בסדר. ולהכיר כמה שההכרה תודה היא המפתח לריפוי. איך לצאת מדיכאון? זה להגיד תודה על כל מה שיש עכשיו ברגע זה. יסוד זה טיפול עצמי, מה אני רוצה ליצור, ויחסים חיוביים, כיצד אוכל ליצור קשר עם אחד בקדושה ומיקוד. הוא במרכז מוזן בין ההוד לנצח, לצבע כתום, והיכולת שלנו להתחבר לאחרים בתקשורת, זה המקום של יצירתיות שלנו, המקום שבו אנחנו יוצרים ילדים ברחם שלנו, וזה המקום של עברי המין שלנו. המלכות זה מודעות, מה אני צריכה לעשות כדי לטהר את הדיבור שלי, בצבע כהול כהה, אתה אוכל לברך אחרים בדיבורי הטהור, זה מימוש והגשמה של כל המציאות, זה הסוף. זו תכונה גם של ענווה, אני לא יודעת, הכל בסדר, זה השכינה. פה זה המקום של השכינה, של הכוח הנשי, הכלי הנשי לקבל כל הספירות הגברים מלמעלה. וזה הריקוד, אנחנו נעשה ריקוד עכשיו, שאתם יכולים לראות את זה אחר כך, זה כל הקמץ, בואו נתחיל עם הסגול, זה 3 נקודות, השוואה זה גבוהה, החולם זה התפארת, אלכסון הנקודה, חיריק זה נקודה 1, זה נצח, קובוץ זה 3, אלכסון, שרוק זה הקו ישר ועיגול. ואנחנו נתקן את המידות שלנו, מזדהים אם אנחנו יכולים להעלות את המידות שלנו
זה עבודה של הבעל שם טוב, תיקון המידות, זה לקחת את המידות הרעות, השליליות, ולראות הקליפות, להוריד את הקליפות, להעלות אותם למעלה לקדושה, לדבקות ולתקן. וכל מידה רעה זה פשוט מכסה משהו טוב, כמו פחד שלנו, זה לפתוח את זה, הקליפה של הפחד, ולהפוך את זה ליראת שמיים, דוגמה. וזה עבודה כמו ריפוי, ונעשה את זה בהזדמנות אחרת. עבודת הלב, תשובה אמיתית, ולתקן לעולות. אני אביא את זה בפעמים הבאות. עכשיו אני רוצה שאתה תעברי על הטבלה הזאת, ואת תגיד מ-0 עד 1, אם 10 זה ממש הכי גבוה, ו-0 זה כלום, ואז את מה שאת אומרת, דוגמה, חסד, אהבה, את מרגישה ראויה לאהבה ונתינה, ונהנית לתת לאחרים. כמה זה נכון לך? 7, אוקיי? או הפוך, מידה שלילית, זה סגור, הכלי, הספירה זה סגור, את מפחדת מחויבות, ולא מרגישה ראויה לאהבה. אם זה נכון, כן? אם זה 8 או 3 או... אז בואו נעשה את זה צ'יק צ'אק איתנו, לא לחשוב יותר מה שאת חושבת, ומזה אנחנו נגלה מה העבודה שלך במידות, מה המידע הכי קשה לך לעבוד, ומה התיקון פה בעולם הזה, או בזמן הזה, תקופה הזאת, אוקיי? אז חסד, את מרגישה ראויה, אבל נהנית לתת לאחרים? מה התשובה? את מפחדת מחיוביות ולא מרגישה ראויה לאהבה? תשובה. רוע, הגבלה, כוח פחד ומשמעת. את ממושמעת בעצמך ויכולת להגיד לא במידה הצורך. תשובה שלך? חסר לך משמעת בעצמית ואיפוק. תשובה שלך. תפארת, הרמוניה, יופי, אמת. אם קשה לך לחשוב מהר, אז תצרי את הוידאו ותמלאי אחר כך, בסדר? את מאוזנת במערכת היחסים שלך, ואומרת את האמת שלך. אם זה נכון, 8, 9, אם לא נכון, 3. את אוהבת שבחים מאנשים ומלא אגו ומתפארת. איזה מספר זה? נצח. יש לך תחושה חזקה של ביטחון עצמי והתמדה. איזה מספר? או בשלילית, את מרגישה שאת חסרת אונים ולא מתמידה ביעדים שנקבעו. התשובה שלי. עוד, אמפתיה, קנייה, הכרת הטוב. את אסירת תודה על מה שיש לך, יכולת להגיד סליחה לאחרים. או את לא יכולה אסירת תודה על מה שיש לך ולוותר. לא, קשה לך לוותר. יסוד, יש לך תחושה בריאה של חיבור וקשר עם אנשים? או שלילית, את לא סומכת על זה שאת מחוברת וניתנת לאהוב אותך כמו שאת. ומלכות, הגשמה, כוח התגלות,
דבריך ומעשיך קשורים בענווה לרצון השם. את מרגישה שמה שהשם שלח אותך, את עושה. או המילים והמעשים שלך אינם קשורים למשימה הרוחנית שלך. אז עכשיו תסתכלי על התשובות שלך, תראי איפה בצד השלילית, איפה הם הכי גבוהים, ועל זה תדמיקי את הספירה הזאת, העבודה הרוחנית, התיקון, המידה הזאת השבוע, ולעשות איזה עיגול מזה, ותקחי את השאלות שלך על העבודה הזאת השבוע. וכל יום לשאול את השאלה, אם זה חסד לעבוד, או תפארת, או נצח, התמדה, או הוד, או יסוד, או כל ספירה אחרת, רגש, כוח, נשמה, מה את צריכה לעבוד השבוע. אוקיי, השבוע הבא אנחנו עושים המשך של השיעור הזה, ולעבוד על המדיטציה מרכבה עם 10 ספירות, לריפוי יהודי. זה משתמש אנרגיה, את הספירות והשמות הקדושים של השם. לעשות אנרגיה, טיפול אנרגטית, ושדה האנרגטית שלנו בריפוי אמיתית מהתורה. אז אני אפסיק share, ואנחנו נקום ולעשות עכשיו את האותיות לפני כן? אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם סגול, שזה חסד. 2 ידיים למעלה זה 3 נקודות. היד אחד אני נותנת אהבה וחסד. היד שנייה אני נותנת אהבה וחסד. והראש ודיבורים אני נותנת הרבה אהבה וחסד. סגול, אני פתוח לאהבה ולתת אהבה. שווה, גבורה, זה סאונד. אנחנו יכולים להגיד לא. לא. אני יכולה להיות מושמעת, ולהגיד לא ליצרה ולא לאחרים, וזה בסדר גמור כאישה, תגיד לא. יש גבולות. ושווה, גבורה. תפארת מהלב, תיקח את הידיים ביחד מהלב, אלכסון, נשימה עמוקה, וננשוף אלכסון, או ולהיות מאוזנת, ומרחמים ללב שלי, או כולם חזרה, או להיות מאוזנת ורחמים, ולהגיד את האמת שלי. חיריק, נצח, הירח, ירח הימין, ואי, הצליל אי, נקודה אחת, להיות ממוקדת, להיות ישר למטרה שלי בחיים, שננצח, להיות ממוקד. נצח, אי, חיריק, קובוץ, צליל זה להיות הכרת תודה להשם, תודה השם על כל מה שאתה נותן לי, ואני בענווה ומכניע, אני נותנת לשם לדאוג על החיים, אני לא יכולה לשלוט בכל, בהכרת הטוב, ואני לא צריכה לשלוט, השם יש לו תוכניות. יסוד, מהבטן אני מוציאה את שזה שורוק ישר קדימה, וזה התקשרות שלי לאחרים,
היצירתיות שלי, בהתקשרות לצדיקים ולחברים ולמשפחה, הבאה ושוב, ולעבור למעלה ובלי מיקוד למלכות, לעצום עיניים, לפתוח כמו כלי ריק, לקבל מלמעלה הכל, כל האור של השם במלכות. לקבל את השכינה הקדושה, עם ידיים על הלב, נשימה עמוקה, איך הגוף מרגיש. ונשב במדיטציה, זה חוסן רגשי. בוא נשב זקוף במדיטציה, חוסן רגשי. שים ידיים על הירכיים, נעצום עיניים, נשימה עמוקה, וננשוף החוצה, כל אוויר החוצה, טוב, עד אין אוויר. נשימה, בטן, צלעות, חזה, לגמרי מלא, ולנשוף החוצה. שחרר הכל, נשימה, דרך האף, ולנשוף דרך החוצה. הנחה גדולה, עוד פעמיים, נשימה. המכונה. עכשיו אנחנו נבדוק את גוף שרגוע, אנחנו נעשה סקירת הגוף מהראש, נעצום עיניים, נשחרר את העיניים, הפנים, הלסת, רגוע, להסתכל כלפי מעלה ולעצום עיניים. נביא את הכתפיים עד האוזניים ולהביא אותם למעלה ואחורה ולשחרר אותם למטה. לקחת אוויר דרך החזה, נשחרר חזה. נשחרר את הכתפיים, חזה וחלקה. כל החלק העליון של הגוף רגוע, משוחרר. עוד ידיים כלפי מעלה, לקבל כל השפע מהשם. וכל החום ונעים, הרגשה טובה, אנרגיה טובה, יורדת לרגליים, ברכיים, שוקיים, כפות רגליים, ואנחנו במלכות, כפות רגליים, ואנחנו עכשיו בכוונה לחזק את החוסן הרגשי שלי דרך 7 הספירות
אני יכולה להתמודד ולהיות יותר מאוזנת באתגרים שלנו בחיים. פשוט להסתכל על המחשבות ולשאול מה אני חושבת, ולפוצץ כל מחשבה כמו בלון סבון. עכשיו תשימי את היד הימנית על הכתף הימנית שלך, החסד. זה בתכלת להסתכל ולהרגיש את התכלת או לבן, מה שטוב לך, זורמת ביד הימנית שלך, ואת נותנת או זוכרת זמן שאת נתת למישהו קרוב אלייך הרבה אהבה. איזה נכד או ילד או בעל או חברה. ואת רואה אותה נותנת המון אהבה. איפה את ומה את רואה? מה את שומעת? תנסה להרגיש, לתת אהבה. הרגשה נפלאה. שאלה היום, מי צריך השבוע אהבה שלי? מי אני צריכה לצפן או לעשות מעשה טוב השבוע? ואת רואה את עצמך עושה את זה בשלמות, בשקט, עם המון אהבה. תרימי עכשיו היד השמאלית לכתף השמאלית, צבע אדום, הפך, ברורה. מה אני צריכה להגיד לא? לא. איפה את צריכה משמעת עצמית, גבולות? תזכרי זמן שהיית ממושמעת, ויכולת לשמור על איזה דיאטה או לעשות איזה דברים קשים, היית ממושמעת כל יום. מה עשית? או אמרת לא למישהו שהיה קשה לך להגיד לא, אבל בכל זאת אמרת. רוצה להרגיש, להגיד לא ליצר הרע שלך. השאלה השבוע, מה אני צריכה להגיד לא השבוע? למי או למה? את רואה את עצמך עושה את זה בשלמות, בגבורה. שימי היד שמאלית על הלב, ומעל זה היד ימין, חסד מעל הגבורה. תפארת, צבע ירוק, או הרמוניה, לבן, צהוב, כמו שמש, יעקב, אבינו, איזון. תזכרי זמן שהיית מאוזנת. בירוק, הרבה שמש בחוץ. טיילת בדשא, ביער, בשמש. הרגשת אחד עם הטבע.
תרגש מוזנת. איפה את? מה את רואה? השאלה פה היא, מה אני צריכה לעשות השבוע להרגיש מאוזנת? איך אני יכולה לטפל בעצמי באהבה שנתן לי הרמוניה, מסאז' או טיול? מה את צריכה לעשות? את רואה את עצמך עושה את זה בכיף, בשמחה, זה האמת שלך, להביא את האהבה העצמית לביטוי. כדי לתת, אומר רבי נחמן, אנחנו גם צריכים זמן גם לקבל. האיזון בין לתת ולקבל זה בתפארת, ורחמים לעצמי, המון רחמים לעצמי בלב שלי. הכל בסדר. ונשים יד ימין עכשיו על הירך, ימנית הנצח. והשאלה היום, איפה אני צריכה להתמיד? לעשות את המטרה שלי בחיים. בצבע ורוד בהיר. צבע בהיר. איפה אני יכולה לנצח עם השם, בעזרת השם? מה אני יכולה לעשות, להתמיד כל יום, להגיע למטרה שלי, ייעוד שלי. טוב, להכין. שים היד השמאלית עכשיו על הירך השמאלית. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. השאלה פה, מה אני מודה להשם? איזה ברכות יש לי? תודה להשם ומה אני צריכה לרפות? לתת לשם לדאוג. הכנעה. אני לא שולטת בהכל. מה אני צריכה לתת השם לדאוג לי? השם שומר על החיילים, חייל שלי. הוא שומר עליהם. נשים יד שמאל על הבטן ומעל זה יד ימין ליסוד. יצירתיות. זה צבע כתום. חם. ליצור. להיות יצירתית. אני אוהבת לעשות שזה יצירתית. לצייר, לרקוד, לשיר. מה את אוהבת ליצור? את רואה את עצמך עושה משהו כיפי.
יצירה, כל מיני תחומים. אני רואה את עצמך עושה את זה עם כל הפרטים. ועכשיו להתקשר לצדיק האהוב, ליעקב אבינו, לתת לנו איזון ולתת לנו הדרכה, או כל צדיק אחר שאת מרגישה מחוברת, קדושה שלו. ונביא את הקדושה הזה לפה, למלכות, שאני אהיה כמו צדקת, לדבר בקדושה, שאני מתפללת כמו בכל התהילים של דוד המלך והנביא. אני שומר את הפה, כמה שנכנס לקשר ומה שיוצא כשר. ולהביא את הידיים עכשיו לפה, קדימה, כאילו לברך, ונראה את עצמנו עולים למעלה, עם עזרה של הצדיק שלנו. 1, 2, 3, עוד יותר גבוה, 5, 6, 7, עוד יותר גבוה, 8, 9, 10. אנוכי השם. תזכרי הזמן בהר סיני, הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם שיצאתי איתכם מארץ מצרים. השם, אני, I am, אנוכי. אנוכי עם השם עכשיו. השם אוהב אותי, נותנת לי המון אהבה, קדושה ואור. אני מרגישה אותם בתוך האצבעות שלי, אנרגיה, קדושה. והשם יציע אותנו מארץ מצרים, הוא גם יציע אותנו מהחושך, עם הרבה אור וניסים. אנחנו מתפללים להשם. והשם מברך את כל חייל שלי, חיילים האישי שלי, או חיילים לכל עם ישראל, ושולח את מגן דוד, כמו אור לבן, מסביבו, מסביב כל החיילים, ועושה ניסים ונפלאות, כמו קריאת ים סוף, שהוא הורג את כל האויבים שלנו. אנחנו יוצאים ממלחמה בבגע, וחוזרים הביתה, כל החטופים שלמים ובריאים. כל החיילים חוזרים הביתה שלמים ובריאים. אנחנו נביא אור של השם לכל העולם. תשלחי דרך הידיים שלך, להרגיש אותם, שולחים המון אור, אהבה וקדושה. כן יהיה רצון. נשים את הידיים בחזרה לחזה, נתפלל להשם לתפילה שלך אישית,
לעזור לך בספירה שלך, בתכונה, כוח הנשמה שלך, השבוע שבחרת לעבוד במיוחד. נא השם לעזור לי בתכונה של חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. אחד מהם. או כל תפילה אחרת. ונחזור לאט לאט עם אהבה והכרת הטוב להשם. נרד לאט לאט. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. מחבק את עצמך, את הילדה הטובה, הקטנה, הילדה הפנימית, רק רוצה חיבוק, אהבה וטיפול בהמון המון תשומת לב, אהבה. תרגיש את החיבוק של השם עכשיו בידיים שלה. תקחי קצת אוויר, נשימות עמוקות. תפשט ידיים, שים ידיים על עיניים. נשימות, בבקשה, את מרגישה מוכנה. ורק אז לפתוח עיניים. איך היה לך? תכתבו למטה. תחת הוידאו איך היה לך. אני אשמח לשמוע. שיהיה לכם בהצלחה, שהשם מברך אותך עם חוסן רגשי, רוחני, איזון גוף ונפש. תעשי משהו טוב לך השבוע. תטפלי בעצמך, לאהוב את עצמך כמו שאת. לקבל את עצמך בעליות וירידות. הירידה למען עלייה. אנחנו אחרי מלחמה, איזה עם קדוש נהיה. תודה רבה. עד שבוע הבא, שנלמד ריפוי יהודי עם ידיים. אוהבת אתכם. ביי ביי. שלום שלום. שבוע טוב.